בפנים. הפרוססור שזה מגיע איתו, הוא כנראה יהיה מטגם קצת יותר משפרה. נו. אם זה אומר לך מה זה Q6600 במודל הזה, ופה איתי אני Q9300, שזה בעצם אחד אחרי. בקיצור, אתה לא יודע, ליגל אתה עובד איתם? אתה עושה לי ככה. מיוחד, קיבלנו יענו תרומה. טוב, עזור. אבל הוא גם. יש לו כל מיני תופעות. בשביל השימושים שלנו, אלה שמרכיבים אותם בחברות מפה ומשם, אין שום בעיות איתם. תשמע, אתה יכול להביא לי שמחשב אתה מעדיף לך לתקול שנתיים ולזרוק לפעם. הנה, אני מסתובב פה בכולם, זה כבר נכון במעבדה, אבל אני עובד את דואלקור, נכון? זה אומר שהקטב תחלופה שלכם עובד יותר גבוה, והקטב תחלופה שלי. שוב פעם, אתם מראיתים מה אתה כובד, אנחנו הכלי שלנו זה ביומי, נכון? אני צריך אופיס ודברים כאלה. זה אופיס, אתה לא צריך כאלה. הכל תואם? מצוין. נכון. מצד שני, אם אני קונה, אני הולך... מה אתה רוצה? אני רוצה ללכת לקנות וללכת לישון 4 שנים. זה המטרה שלי. זה מה שאנחנו עושים פה. תכף יש להם תקופת burn in, מה שנקרא. בהתחלה, מחלת ילדות, אם הוא עובר על זה, טוב, זה תמיד כך. כן. אז זהו.